ועכשיו אני רוצה שנדליק את הנרות של חנוכה. היום זה נר שמיני, אומנם בהזמנה כתבתי נר שביעי, מתאים לי לטעות, אבל היום נר שמיני, שמיני, שמיני של חנוכה, ואני מבקשת מיואב, שהוא חבר מאוד מאוד טוב של אור מהצבא, וחבר שלנו אחר כך לחיים, שידליק את הנרות. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו להדליק נר של חנוכה. זכיתי במתנות לחיים. אני מתרגשת לעמוד פה איתכם. אתם כל האנשים שמלווים אותי וקרובים לליבי. כולכם מכירים אותי. אני האחרונה שהולכת בתלם. הגעתי לרגע המיוחד הזה. רגע שבו אני חייבת את חיי החדשים לאנשים הכי טובים שפגשתי בדרך. אציין אותם לפי סדר ההתרחשויות. אור, אור הביישן, אור בני בחורי, שנתן את התרומה הגדולה, תרם כליה, והיה ברור לו שזה צו השעה. הוא תורם את כלייתו להצלת חיי. הכלייה שלו, בסופו של יום, הושתלה בהצלבה. יד היא ביישנית גדולה, אבל בחורה מדהימה. זו תרומה שנעשתה מתוך בחירה מלאה ומהווה את הנתינה הכי גדולה שאדם יכול להעניק לחברו. אני שמחה להציג לכם גם את שאול, שאול צירליק, אולי חלק מכם מכירים אותו, שהוא גם זמר, גם צ'ק, וגם מקום אדומים דברים אחרים. ושאול, כשאני מכנה אותו, שאול השתול, אבל הוא שאול, שאול צירליק. במילרה. שאול השתול. שכל עם ישראל בהם בעצם מכיר אותו. מטאטו תמיד מוגש לאוהבים, אז נשורר לך אהבה במשותף. זמר נודד כותב ירח אל בלקון, אני הטרובדור שנחת נסיכה בלתי מושגת. צלילים עולים במרזבים עד למרפסת הקטנה, פורמים כפתור אחר כפתור, כפתור אחר כפתור. ואת נשענת אל הקיר, ואת זהב עורך בוהק אל מול ירח בישנים והמונים מצלצלים ופלי מיתר שמנגנים רק לאוזנינו קדאים בצרור.